عراق ملل لي بي لي اثنين ابي يخبط حندت لبابي כך המזון של דברית ביסי, הרחמנו יברך את אבי הילד ואימו, we have mercy from Hashem. Amen. And Hashem should bless the father of the child and his mother. ויסקו לגדלו, they should marry to bring him up. לחנכו, you know the way when it comes to education, so it says, חנוך לנער על פי דרכו, גם כי יסקין, means bring him up from Tuesday on. ולחכמו, to teach him Torah, for what day? מיום השמיני והלאה. From the eighth day and further. That's the way it is. And then, ויהי השם אלוקיו עמו, and Hashem will be with him. And then it says one more thing, one more רחמם we're going to do, that it says that we're saying it. רחמם יברך את בעל ברית המילה, we want the case for the truth and for everything. So the father and the mother that paid for everything, אשר סס לעשות צדיק וגילה, that is happy. ארבע תשבול השם פיים, יצאת וישלם פועלו ומזכורתו כפולה. Means not only this, השם הוא גיבל, השם הוא גיבל דבו. ויתננו למעלה מעלה. מעלה מעלה. So it means it get more and more and more. So what a wish בעזרת השם, she continue to make שמחות. Yossi changed a digit. Till now he was a father of a son, now he's a father of children. So I want to wish him Bezrat Hashem. He should just be a beginning. Amen.
آمین آل تیر رو بفاخر نیزم הילדים שולחים לי כל מיני דברים, שולחים לי כל מיני תמונות. בשם הקהילה אנו מברכים את בעל הסעודה, בעל המילה, משפחתו וכל אשר לו, שיתברכו בהם ויגדלו את ילדם לחופה ולמעשים טובים, יגדל הילד. על הילד ויהיה לבן תורה אמן כן יהיה רצון I want to bless Yossi and his wife they should have a lot of nachat from this boy they should bring him to Torah חופה מעשים טובים מתוך הרחבה ושמחה they should always be happy and healthy and then a lot of nachat chassidi long happy life from him and from the rest of the family. Mazal tov, mazal tov. Leyosi ve'elinor ayekarim, kol tov ve'yichulim levaviim leuledet aben mi yiten ve'tizku legadlo letorah chupa u'masim tovim. Ken yihi ratzon. מזל טוב, מזל טוב, לתינוק, לאבא, לאמא, להפתעה, לרועה שלנו, אפשר להתחיל עכשיו, אפשר להתחיל את הבריאות, אפשר להתחיל את הבריאות, אני יודע, אמא, אני אתן לי היום חרמה, אמא, אני אתן לי. How are you? Thank you.
הלכת לנו מהפר. חשבתי שהוא ברח. לא רואים אותך בפר כבר. שמים. זה כדורגל, זה ילדים. אין לי מקום. אתמול הייתי, אתה לא היית. אתמול, מה היה? לא, אתמול בא זה. אחי, אני בא. שאלו אותי איפה הביבי. ברוך הבא. Oh, God.
Baruch haba b'shem Adonai האחות שלה אולי, לא? אשר תבחר, תקרב, ישכון חצריך. נשבעה בטוב ביתך, קדוש היכלך. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. זבחי אלוהים, רוח נשברה, לב נשבר ונדכה אלוהים, לא תבזה. עטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים, אז תחפוז זבחי צדק, עולה וחליל, אז יעלו על מזבחך פרים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, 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 אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הושיע נא, אנא אדוני הצליח נא, אנא אדוני הצליח נא, אביה בנסת הברכה קודם, תמנה את השליח. איפה אבי? יוסי, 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 תמנה את השליח.
תגיד, אני ממנה אותך. אני ממנה... אותך, אני ממנה אותך שליח. לעשות ברית לבן שלי, להכניסו בבריתו של הבא, אלף שלום. אמן, אמן. שעשה את הברכה? שעשה את הברכה, ברשות. ברשות... איזה מסע? ברשות מוריי ורבותיי, שמיים! ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניס בבריתו, להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן! אבי אבי, אתה מוכן? אני אמר ברכה למילה ואתה אמר שחיינו אחריו. יוסי. ברוך את... לא, לא, אני אמר ברכה למילה ואחרי אתה אמר שחיינו. תזיק פה את הידיים, לא? הצלם מבקש. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להכניסו בבריתו של אברהם אבינו. אמן. אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. כשם שהכניסו... אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, חפנו אחרי זה באמת. אדוני, וחטא ונקה. אדוני, אדוני, אין רחום וחנון, איך אומר? אדוני, אדוני, אין רחום וחנון, איך הפעם רב חסד באמת, נוצר חסד לאלפים נוצר ונפשע, וחטא ונקה. אדוני, אדוני, אין רחום וחנון, איך אומר? איפה הפסמים? מי יעשה פסמים? הנה, הנה, הפסמים פה. מי יעשה את הפסמים? לא חסך פסמים? נשים לו את זה עליו. אבא, תן לאבא. רגע, קודם ה... שמחתו אדינו אלינו מלך העולם, בואי ראה פרי הגופן. אמן. אדוני אלינו מלך העולם, בורא עשבי בשרים. אמן. ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם, אשר קידש ידיד מבטן וחוק בשירו, שם בצאצאיו חתם באות ברית קודש.
על כן בשכר זוי אל חי חלקנו צורנו ציווה להציל ידידות זרע קודש הראינו משחת למען בריתו אשר שם בבשרנו ברוך אתה אדוני קוראת הברית אמן אלוהינו ואלוהי אבותינו קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ועיקרא שמו בישראל אדם אדם בן יוסף אלינור ואלינור ישמח יש בעצך לצה ותגל אישה בפרי בטנה כאמור ישמח אביך ואימך ותגל הולדתך ונאמר ויבוא עלך ורב דוסת בדמייך ואומר לך בדמייך חיים ואומר לך בדמייך חיים ונאמר זכר לעולם בריתו דבר ציווה לאלף דור אשר קראת אברהם ושבתו לישחק ועמיד על יעקב וחוק לישראל ברית עולם הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו כי לעולם חסדו אדם בן יוסף ואלינור זה הקטן השם יגד אליהו כשם שכנסת ברית כך כנס לתורה, לחופה, למצוות, למעשים טובים חיי הרבנים חיי המוהל, חיי הסנדל, חיי הסבים והסבתות, חיי כל הקהל הקדוש הזה, חיי נהי רצון ונאמר אמן. שיר המעלות, אשר לא יראה עדנה, לא תדרך אביר גאה כפך, שוטר ולשריך ותמלוך, אשר לכם תגיד את בוריה, ודבי ותעשיך ועוד פניך, כשיף, ולזה זה סבים לשולחנך. הנה כי יברך ויראה אדוני, יברך אדוני מציון, וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך, וראה בניך שלום על ישראל יוסף ואלינור, זה הקטן השם יגד אליהו כשם שכנסת ברית, כך כנס לתורה, לחופה, למצוות, למעשים טובים, חיי הרבנים, חיי המוהל, חיי הסנדל, חיי הסבים והסבתות, חיי כל הקהל הקדוש הזה, חיי נהי רצון ונאמר אמן.
שיר המעלות אשר לא יראה עדנה הולך בדרכה וירגיע כפיך שוטר על אשריך ותמלוך אשריך ותראית את בוריה ותבי ותעשיך ועולת לך כשיף ולפני זה שמים לשולחנך הנה כי יברך ויראה עדנה יברך עדנה מציין וראה בטוב ירושלים כל ימי חייך וראה בניר בניך שלום על ישראל Thank you.
איזה מצווה, איזה מצווה. יש לי בנתן נותן לנשות, שרה, לקהל, לראות את הילדה.
באת לפה בבוקר, היית בערב, מה? בערב, היום. סיימון! איך השם? איך השם? אני אמרתי לו שגם יעטוף לזה, והלכתי, אני עשיתי את כל זה. אחלה. תיזהר שעם הזה. הלו. מה אני עושה? לקח מה זה? לא, אבל שם, תיזהר שעולה. На нее похож. Сейчас. Он вернется? Кто? Он попросил посмотреть за мамой. Брат! Тимур! Тимур, мой שיהיה הרבה הרבה מזל טוב לזוג הצעיר שנשמח רק בשמחות, לסבא הצעיר ולכולם, אוהבים אתכם מאוד ונשמח בשמחתכם, אמן ואמן. אוקיי, we want to say mazal tov la Adam, mazal tov ad Meisrim. Eva, would you like to say something? Say hi. Okay, fine. Thank you, we love you. Toda. Thank you. Okay. Yossi ayakar, ani ma'ahal lakha atlaha bekol ma'asi adekha. Kol ashet tefne, etzliach. Yishtah lakha iladim. עוסקים בתורה ובמצוות, תגדלם ותחנכם על דברי תורה, ותודה רבה לך על המינוי שנתת לי להיות סנדק לבנך אדם, אמן כן יהי רצון. לאחל מזל טוב ליוסי ואלינור להולדת הבן אדם, תגדלו אותו באושר, בנחת, בבריאות, ושיהיה לכם רק טוב. אוהבים אתכם. אמן, אמן. לאחי יוסף וגיסתי אלינור, הכי הרבה מזל טוב לאחיין החדש שלי, אדם, כפרה עליו. שרק נהיה בשמחות. אמן. אמן, אמן, אמן. מזל טוב, מזל טוב. אני רוצה ומתרגש, בעיקר, מבריתו של נכדי, אדם, שהכנסנו אותו בבריתו של אברהם אבינו. זכינו ואנחנו מאושרים, ובגלל האושר והשמחה שלי, מתוך השמחה והאושר שלי, אני רוצה לברך את כל אלה שבאו לכבד אותי, שהם מכובדיי, מתפללים למשפחה, אשתי לשעבר שולי, בת שושנה ואפת חזה, ואת בני אלון, ואת ביתי איה, ואת נכדותיי הנפלאות, ואת חתני הנהדר, ואת כלתי אלינור, ואת יוסף הצדיק, ואת בנו אדיר, כשמו כן הוא, ואת הרך הנולד. שימחתם אותנו, בני משפחתי, שהקדוש ברוך הוא ישמח את כל האורחים שבאו לשמח אותנו,
באריכות ימים, בבריאות טובה, בהצלחה. אני אברך את כל משפחת חזה, את כל משפחת משען, ואת כל המכובדים בבית הכנסת, את כבוד הרב הולצברג, שאפשר לנו לעשות את האירוע היפה הזה פה, בבית הכנסת שלנו, ואת הרב ירמיהו הלוי, ואת המועל הנהדר, אחת הטובים בניו יורק, הלר, הרב הלר, המוהל, שלא לוקח פרוטה על בריתות, ולא זאת הסיבה שהזמנו אותו. הוא פשוט עשה אלפים של בריתות, יש לו נדר לא לקחת כסף בבריתות. הוא מדהים, אדם מקסים בקדושה שלו, ביושר שלו, באדרת הכבוד שיש לו. אני מודה לכל הקהל הקדוש הזה שיבוא לכבד אותנו. תודה רבה, השם יברך את כולנו. אמן כן יהי רצון. כמו כן, אני לא זוכר אם בירכתי את בני יוסף הצדיק, אותו ואת אשתו ואת חמתו, הגברת סוזנה, ואת גיסתו, הגברת אריאל. ואני שולח ברכה מקרב לב למשפחת שמין, ומשפחתה של קלתי. וכל הכבוד להם שהם הצליחו לשלוח לנו את האימא של הקלה שלי, אלינור, שתהיה בריאה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לה נחת לגדל את הילדים באהבה לגדולת תורה, מעשים טובים. הקדוש ברוך הוא יברך אותם באריכות ימים, וכן ירצון נאמר אמן. אבא שלי אומר שהפקעתי שני גולים באוברטיים. שני גולים בין החיבורים. אחלה. ואין יותר מרוצה ממנו מהגולים האלה. זה גולים שקבעו את אלופות העולם לעשיית ילדים בגיל מאוחד. תודה לאל. אבל לא משנה הגיל, עיקר התרגיל. זה לא מה שקובע. תודה רבה לכם, קהל נהדר. תודה. כן, ואת ביתי עדן, אני מברך את ביתי עדן. במיוחד לרגל גמר לימודי הרפואה שלה. היא אוטוטו עומדת להיות דוקטור אדן אורטל. So, אנחנו רוצים לברך אותה בהצלחה רבה. היא תהיה מיילדת, רופאה מיילדת, לא סתם. אז יהיה לה זכות להביא הרבה ילדים לעולם, לילד. תודה רבה. היי. יש לי רעיון יותר טוב. בגיל 18 אנחנו נעשה 19 ביחד. לחיים. אוי, זיזי צ'ונו. איך הוא מסתכל? תסתכלו עליי. אדם. עכשיו עם אדיר. עם הלחם. לא, והוא בסדר. ג'ינה! איזה כפרונים! שיחים. Look at me, everybody! Bum, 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 bum. I'm sorry. Thank you. Yalla, go. Lechu kodem atem. Lechi, lechi, Ariela. Lechi kodem atem. And then my father. Yeah, the head of it. Cuckoo! Laugh at the chef, Wala. Okay, okay. Yeah, that's it. I wasn't fast enough. Yeah. Спасибо.
Look at the baby, everybody, look at the baby one. Now. יאללה. איך אני אשלח את זה? ברכת המזון. ברכת המזון אני צריך לעשות. יואו. גם אני אעבוד ככה.
המלך הטוב, המתאים לכל שבחלו ועמו יטיב לנו ומתאים לנו ומתאים לנו ולנו ובנו הוא יגמנו לאב חן וחסד ורחמים ורח והצלה וכל טוב האחמן הוא ישתבח על כיסא כבודו, האחמן ישתבח בנו בארץ האחמן ישתבח בנו לדור דורים, האחמן כי אנו ירים, האחמן הוא יפאר בנו לנצח נצחים, האחמן הוא יפנו סמל בכבוד ולא בביזוי ביתר ולא בסוף הנחל ולא בצער הרחמן יתן שלום בנו, האחמן נשלח ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשי ידינו, האחמן הוא יצליח את ערכנו האחמן ישתבח בנו לדור דורים, האחמן הוא יפאר לימו ירים הרחמן יפאר בנו, זה נצח עם האחמן, יפאר סלם בכבוד ולא ביזו בית הלו וסוף אנחנו לא בצער אמן הרחמן יותר שלא מעניינו, הרחמן נשלח ברכה, רווחה והזנחה בכל מעשי ידינו אמן הרחמן יצליח את ערכנו, הרחמן הוא ישבור עול גלום נעצה ברנו, הרחמן הוא יוליכנו מהימות לארזונו, הרחמן הוא יפה לפה, יש למה רפואת הנפש ורפואת הגוף אמן הרחמן הוא יפתח לנו את הדור החברה, הרחמן הוא יפתח כל אחד ואחד מי מהם בשמו הגדול כמו שמחרו אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב וקובי כל כל. כן, אברך אותנו. כן, אברך אותנו יחד, ברכה שלמה וחייני, רצון ולומר אמן. אמן. הרחמן הוא יפרוס לנו סוגת שלמה. אמן. הרחמן הוא איתה תורתו ואהבתו בליבנו, ותירתו על פנינו בלתי יחדיו, וכל מעשינו לשם שמיים. הרחמן הוא יברך את בעל הבית הזה. אבי הבן הרחמן, הוא אוהב על היחד ועל הבית הזה, אבי הבן, הוא בעיקר היולד ובאת עד עולם. הרחמן יברך את הילד ונודעת את שם שזיכרו הקדוש ברוך הוא למינה, כך יש להכירו הרחמן יברך את מעלת הסנדק והפועל ושאר המתחילים במצווה הם בכל אשר הם הרחמן מחליטים את הרחמן הרחמן מחליטים את הרחמן ולמוד המשיח ולמיד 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 המשיח נער הייתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזר וזה אומר יש לכם כל היום חונן ומלווה וזורד ממך מה שאכל ויהיה לסובה מה ששתינו יהיה לרפואה מה שאותרנו יהיה לברכה כי נכתיב את המפני ואכלו וטעו בדבר אדוני ברוכים אתם לאדוני עושה שמיים בארץ ברוך הגבר השבטח באדוני והיה אדוני מבטחו אדוני הראש לעמו ייתן אדוני יברך את עברו שלום עושה שלום עם רומם וברחמם עושה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, אם הוא אמן. אמן. תהיה כוס יין, נעשה את הכוס השיעות עכשיו. זה בורך בשמיים, אתה, אשתך. תביא לי לפה. וגם את הארוך הזה. אה, בקרניה. קרניה. זה שלך או מפה? שלי, שלי. אני משאיר את זה. תשאיר לה, יאללה. כוס ישועות עשר ושם אדוני יקרא. סמי רנן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, בורא פרי הגפן. וואי! תעשה. תעשה. אני אשאיר את זה. כמי היו ה... ברוך אתה, אדוני. לכם דעה טובה ורחבה שרצית ונחלת על אבותינו לאכול מבריאה ונסבוע מטובה רחם אדוני אלוהינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים ירח ועל הר ציון משכן כבודך ועל מזבחך ועל החלך ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו ועלינו לתוכה ושמחנו לעניינו וברך עליה בירושת טהרה כי אתה טוב מתאים לקום ודוד לך אדוני אלוהינו על הארץ ועל פרי הגפן ברוך אתה אדוני על הארץ ועל פרי הגפן חזק וברוך